סיפור לילה עם יוסי אלפי. אתה קם בבוקר, אתה כבר יודע מה לעשות, וכאילו כבר אתה יודע איך ייגמר היום. אבל לא כך הוא. מספרים על אחד שהלך במדבר, עייף, תשוש, כמוש, כחוש, בלוי, גמור, יענו מה זה, דין אורייך לגמרי, הגוף שלו עייף כמו פירורים, פירורים כמו גרגירים של חול מדברי. וככה הוא סוחב את עצמו כמו ענן, הוא מגיע עד לקצה הגבעה, שם הוא רואה בדואי יושב בתנוחת קומבזה, יענו מקומבז, הישבן על החול ושתי ברכיים כל אחת ליד האוזן. ניגש לבדואי ככה כמו שהוא עייף ותשוש וחלוש וכמוש, אומר לו, כמה זמן מפה עד העיר הגדולה? הבדואי לא עונה. פונה אליו בערבית, אומר לו, גולי יא בן עמי, תגיד כמה זמן מפה עד העיר הגדולה? הבדואי שותק. פונה אליו בשפה של הסימנים, אומר לו, כמה זמן מפה עד העיר הגדולה? שום דבר. רואה ככה, עוזב את הבדואי, הולך, תשוש, עייף, מקוסח, גמור, חלוש, מה זה כבר הגוף שלו, כבר אבק, עובר, כלום, ענן. כמו שהוא מתרחק מהבדואי, הבדואי צועק לו מרחוק, שלושה ימים! הוא לא מה, זה מתקרב אליו, אומר לו, תגיד לי, אני כבר כמעט שעה שואל אותך שאלות כאלה, כמו כמה הזמן עד העיר הגדולה, למה לא ענית לי קודם, אה? הוא אומר לו, וואלה, מקודם לא ראיתי את הקצב של הצעדים שלך. שתקומו ליום חדש וטוב, עם הרבה צעדים טובים, ופחות תכנון ויותר תוצאות, הלוואי. סיפור לילה עם יוסי אלפי.